אנחנו פונים לאדי כהן, שלום לך מזרחן, אדי כהן. שלום יקר, שלום. שלום. שמחים שוב שאתה איתנו, ואנחנו רוצים לדבר איתך. בואו נתחיל מהנושא האחרון שהעלינו קודם. דיברנו על ריבונות, אבל אולי נתחיל איתך דווקא בתחום שאתה שוחה בו חזק, זה התחום של המזרחנות והעולם הערבי, ואיך אנחנו מתמודדים עם מיליארד מוסלמים כמעט. אדי, אנחנו איתך. תחשבו טוב מה יקרה אם מחר בבוקר ערוץ טוב יפסיק להתקיים. אנחנו מתמודדים היום עם הרבה מאוד פייק, והרפואה תבוא מהערוצים העצמאיים. רק הם יגידו את האמת, לכן אני מתראיינת בערוץ טוב. ערוצים אחרים טוענים שאנחנו הזויים, קונספירטורים. חבר'ה, קראתם את כתב האישום, חשפתי לכם את כתב האישום. תמשיכו לחשוף את הדברים האמיתיים, בלי צנזורה. יש רק דבר אחד שעומד לנו מול העיניים, הזהות היהודית של עם ישראל בארץ ישראל. אם אזרחי מדינת ישראל, הפטריוטים שאוהבים את המדינה, ייתנו לנבחרי הציבור שלהם את התחושה שערוץ טוב, ערוץ 14 בגלי ישראל הם כלי הביטוי האמיתי שלהם, בסופו של דבר גם חברי הכנסת יבינו שזהו הנתיב שבאמצעותו הם אמורים לפנות אל הציבור. אנחנו כמעט לבד במערכה התקשורתית המונהגת על ידי מהנדסי תודעה של רעיונות השמאל הקיצוני והפרוגרסיבי. אז האזרחים צריכים להקשיב לערוץ טוב ולערוצים שפויים שלא לוקחים חלק במיצג הנוראי הזה של תעמולה תבוסנית בזמן מלחמה. דווקא זה שכל כך תוקפים את הערוץ הזה, זה סימן טוב, סימן שהוא מתחיל להיות משמעותי. לחצו על הקישור כאן מתחת לנגן ותעזרו לנו להמשיך לעשות את מה שאנחנו עושים כל כך טוב. תראה, נכון יש יותר ממיליארד מוסלמים, אבל בואו נזכיר שאנחנו לא במלחמה איתם, לא במלחמה. יש לנו הסכמי שלום, בוא נגיד, עם במספרים לא יודע, אבל עם מאות מיליונים. הסכמי שלום לא צריכים לעשות עם העם, אני מגיע לזה. יש לנו הסכמי שלום עם המדינות, הסכמי שלום עם ההנהגה. אין דמוקרטיה בעולם הערבי, זה קבוצה של אנשים שולטת בעשרות מיליונים או במאות מיליונים. אנחנו גם לא רוצים ללכת, אני לא רוצה ללכת לרבת עמון או לקהיר, למרות שזה יפה שם. אנחנו לא רוצים. אנחנו רוצים הסכמי ביטחון, הסכמים, אם אפשר, בסגנון הסכמי אברהם, עם האיחוד האמירויות, אבל אם לא, הסכמים נוסח קמפ דיוויד. שלום, ואל תראה אותי בחלום. אנחנו לא, המצרים לא מגיעים לכאן, ואנחנו, תאמין לי, לא רוצים לראות מאות אלפים. תדמיין לעצמך, יש נורמליזציה אמיתית עם מצרים, רק שתדמיין ל5 דקות, אנשים לא מבינים. אתה היית רואה כאן מאות אלפי מצרים, מחפשים עבודה. אבל הנושא הזה, דווקא השלום או ההסכמים עם מצרים, מי ששומע כל מיני מומחים שקצת עוקבים אחרי תנועות צבאיות, דווקא אומר שהאיום הצבאי מצד מצרים הולך ומתגבר, וזה שעשינו איתם פעם הסכמים זה לא באמת מזיז להם לגבי חיזוק האיום על ישראל, הצבאי. תראה, נכון שצריך להיזהר, אסור היה לתת להם לקנות צוללות, נכון, צריך תמיד, אחרי 7 באוקטובר אין אמון באף אחד, אבל אני לא מאמין שהנשיא הנוכחי שנמצא במצב קטסטרופלי מבחינה כלכלית, יש 160 מיליארד דולר החוב החיצוני של מצרים. בשביל לשלם את הריבית הם לקחו הלוואה לאחרונה, רק שתבין איך המצב. בזכות הסכם קמפ דיוויד מצרים מקבלת כל שנה 1.2 מיליארד דולר. אז תגיד לי שמצרים תפתח במלחמה נגד ישראל, הסיכויים הם קטנים מאוד מאוד מאוד, ואם כן הייתה עושה את זה לפני חודש שנכנסנו לרפיח, ואז יש לה אלבי או מה שתרצה. אני לא אומר שאין סכנה משם, יכול להיות שהמשטר ישתנה, וגם פעם השתנה, ומורסי, האחים המוסלמים, אמר,
הדבר הראשון שאמר, אנחנו נמשיך לכבד את ההסכמים. זה שנתן נשק לחמאס ופתח המנהרות, זה משהו אחר. אנחנו צריכים לחשוד בכל מדינה, לא רק במצרים, גם הירדנים, גם המצרים. אבל שוב, אני חוזר לכותרת שלך, אנחנו לא במלחמה עם העולם האסלאמי, זה לא מלחמת דת, זה מה שחמאס רוצה לעשות, או מנסים לעשות, לומר שישראל פוגעת בקודש הקדושים של האסלאם. זה הם רוצים לעשות את זה, להפוך את זה למלחמת דת. זה לא מלחמת דת, זה ארגון טרור, מדובר בפשעים שעשו באוקטובר, זה פוגרומים שעשו נגדנו, אין מלחמת דת, האקסה מוגן, אל-אקסה בשלום, אין סכנה. אז להגיד שאנחנו במלחמה עם מיליארד אנשים, אני לא מקבל את התזה הזאת. שני דברים אני אגיד לך לגבי ההתייחסות של ציבור הצופים שלנו. אחד, לפני כן אני רוצה להגיד תודה לאיילת שתרמה לערוץ להמשך העבודה שלנו ולהמשך היכולת שלנו להגיע אליכם ולהביא את המרואיינים המצוינים שמגיעים אלינו לאולפן. ודבר שני, כותבים לנו פה צופים שבהסכמים עם הערבים זה לא משהו שאפשר לסמוך עליו. אנחנו מכירים חודייבה וכל הסיפורים שלהם. להגיע לעוד הסכם כזה, לאן זה ייקח אותנו? אני לא אמרתי שאנחנו צריכים לעשות עוד הסכמים, ההסכם קיים, הסכם קמפ דיוויד נעשה ב-79, עדיין הוא קיים. יש הבדל, תראה, הצופה הממוצע הוא כבר לא מבדיל בין ארגון טרור לבין מדינה. ההסכמים, יש לנו הסכם עם ירדן, יש לנו הסכם עם מצרים, אלה מחזיקים מעמד בינתיים מחזיקים מעמד. אז אני לא אומר לעשות שוב עוד הסכם, אין לנו עם מי, אוסלו קרס, אוסלו מת, אז אין, אני לא מאמין בהסכם עם חיזבאללה דרך אגב או עם לבנון, אני גם בדעה הזאת, אני לא אומר שצריך לעשות הסכמים, אבל יש הסכמים שמחזיקים מעמד, כמו אברהם, הסכם אברהם, טפו עדיין בסדר, מחזיק מעמד. יש קרירות ביחסים, אני לא אומר שלא, יש קרירות, יש התקררות, גם עם מרוקו יש התקררות, אבל בינתיים הרבה מדינות רוצות שננצח, בינתיים שומרות על פרופיל נמוך עד שכל הבלגן בעזה יסתיים. האויב הגדול, השטן מטהרן, ציר הרשע. אנחנו מכירים אותם דרך התקשורת השטחית מהסיסמאות הנבובות. אבל מאחורי כל אלה מסתתרת מעצמה עם היסטוריה מרתקת, תרבות ותפיסת עולם שאף אחד לא טרח ללמד אתכם. ערוץ טוב גאה מאוד להציג את סודות איראן, קורס מרתק ומעמיק עם טובי המומחים בישראל. 12 פרקים מאלפים בהנחיית אלעזר שטורם, עם אליהו יוסיאן, פרופסור דוד פסיג, דוקטור תמר אילם והפרופסור מאיר ליטבק ואחרים. לרכישה עכשיו בקישור כאן מתחת לנגן.